אנחנו עוברים על האינטרנט כל הזמן, מתחילים לראות באמת בלוג שמעלה סיפורי רווחה מאוד מאוד קשים. אני הביא הרבה מאוד סיפורים שלדעתי התבררו כסיפורים חשובים, סיפורים משמעותיים, סיפורים שנגעו בנקודות שאף אחד לא נגע בהם לפני. נוצר חדר חשוך מאוד מאוד גדול שכל הסיפורים האלה התרחשו בתוכו. ולורי שם טוב, יאהבו את זה או לא, כיוונה זרקור ענק לתוך החושך הזה. סגן ראש העיר שיהם על אימא, שאם לא תמחק פוסט בפייסבוק, ייקחו לה את הילדים. בהדרגה, גם בתקשורת הממוסדת, מבחינים בסיפורים שלורי מפרסמת באינטרנט, וחלק מהם מתחילים לקבל במה. עכשיו תראה, אני אגיד לך משהו. תורידי את הדברים, למה אם אנחנו נגיד לך תלונה, ואנחנו נתחיל עוד פעם לקרוא את הילד מהבית. עכשיו לתיעוד של שופטת בית משפט השלום לנוער טובה פרי, שבו היא נשמעת צועקת על הורים לקטינים וגם על עורכי דינם במהלך דיון בעניינם ומגרשת אותם מן האולם. אנשים שהיו באולם הקליטו חילופי דברים בין השופטת לבין אותה עורכת. ואם מסתכלים על זה, ועדות ציבוריות, לא אני, ועדות מטעם המדינה קבעו שיש המון בעיות בדרך שבה המדינה עושה את הדבר הזה. עובדות סוציאליות שמגישות עובדות לא הכי נכונות, שופטים שהם חותמת גומי, ולורי שם טוב חוותה את הכשלים האלה על בשרה. אז מה, אני חושב שאיך שהוא צריך לספק את הייצוג המשפטי הכי טוב. צריך לתת להם, צריך תקציב מיוחד לדבר הזה, הרי סנגורים ציבוריים, צריך לתת להם עוד כסף. למה? כי יש חשד עמוק שמי שמכיר את הפרשה, שמערכת אכיפת החוק התגייסה בעוצמה הזאת נגדה, מכיוון שהיא יצאה נגדם, שזה הגילדה מגינה על עצמו.